שלוש תיקיות, נכון? מתכונים, נכדים וחגים. מצוין. אני נמצאת עכשיו בתוך... אני נמצאת עכשיו בתוך מסמך וורד, הקלדתי את כל החגים וכל מה שמעניין אותי, בלא לשכוח וכן לשכוח לחג. השם של הקובץ שלי כרגע נקרא מסמך מספר 3. אתם מסתכלים למעלה? מסמך 3. אם אני אפתח עוד מסמך, הוא יהיה מסמך 4. כרגע אני במסמך 3. הקלדתי ראש השנה 2024. אני רוצה לשמור אותו. קודם פתחנו 3 תיקיות בתוך תיקיית מסמכים, חגים, מתכונים ונכדים. איפה אני רוצה לשמור את זה? בחגים. אני הולכת ל... רגע, אני הולכת ללשונית... אני הולכת ללשונית קובץ ולוחצת על כפתור שמור. כי שם אני רוצה... לא צריך. כי שם אני רוצה לתייק אותו, לשמור אותו. אז קודם כל אני מבקשת ממנו את פקודת שמור. אומר, אין שום בעיה, שמור, אבל תגידי לי איפה. אמרת לו, אני רוצה לעיין במחשב ולהגיד לך שאני רוצה לשמור בתוך מסמכים. אבל האם אני רוצה לשמור את זה עכשיו כאן בתוך מסמכים? לא. אני רוצה לשמור את זה בתוך... תחכי רגע. אני רוצה לשמור את זה בתוך תיקייה שמראש פתחתי בתיקיית מסמכים. קלסר וחוצצים. אז עולים למעלה. או יורדים למטה. אז אני מחפשת כאן... אני מחפשת כאן איזו תיקייה, מתכונים? לא, חגים. חגים. אני עומדת על תיקיית חגים, האם זה מספיק? באיזו תיקייה אני נמצאת כרגע? מסמכים. נכון. אני צריכה להיכנס לתוך. אז את, אז זה נמצא בתוך מסמכים. אז אני רשמתי למעלה חגים. לא, את לא כותבת. את מוצאת ומחפשת ונכנסת לבפנים. איפה אני נמצאת? בתוך מחשב זה, בתוך מסמכים, בתוך חגים. כשאני נמצאת בתוך תיקיית חגים, והוא אומר לי, אין לך פריטים כרגע, אני אומרת לו, יופי. הוא לוקח את שם הקובץ, את השורה הראשונה שהקלדתי, בכוונה הקלדתי ראש השנה 2024, מה נשאר לי לעשות? שמור. אחרי ששמרתי, איך אני רגועה ויודעת שהקובץ שלי נשמר? אני מסתכלת למעלה בשורה הראשונה, זוכרים שקודם זה היה מסמך 3? עכשיו? יופי. אני פותחת מסמך חדש, ואני כותבת כאן סוכות 2024. את צודקת, תחכי. סוכות 2024, חול המועד. רוצה לשמור אותו איפה? שנמצאת בתוך? תגידו לי מה לעשות. לא, שמור. קובץ. שמור. איפה? מסמכים. מעיינת בתוך מסמכים, בתוך חגים. האם זה מספיק? לא. איפה אני נמצאת? רגע, שנייה, אבל עכשיו כבר שמור בשם. לא, מסמך חדש. פתחתי מסמך חדש. אולי, אני שמעתי למסמכים. רומי, חכי רגע, תכף תביני הכל. בתוך מסמכים. האם אני כרגע נמצאת בתוך חגים? לא, אני צריכה להיכנס לבפנים, ועכשיו אני שומרת את... בסדר? כמה מסמכים יש לי בתוך חגים? נהדר.